טוב, מה קורה? אנשים, כאן רמבו גיימס. ורוצים לראות את הדבר הכי מטריד בעולם. זה כאילו פדופיל בא לך. אז אנחנו במפה קיליום, סיליום, קהליום, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. אני עדיין בסיבוב 3 של הסרטון ההוא. מצטער אם יש לי שטויות כתיב. כי אני לא כזה טוב באנגלית. אני יודע לדבר אנגלית, אבל אני לא טוב כאילו. אופס, שב. לא משנה, רציתי לשאול את המצלם. טוב, לא משנה, אל תתייחסו לזה. אל יש לי תתחילו 25 ווינים, 202 קילים אני חושב. ואני ודני פה משחקים באיירון צ'סט פלייט, ביי. ואנחנו משחקים באיירון צ'סט פלייט. אתה מאחוריי? כאן מאחוריך. בוא נדיר בלקים את הראיתי. אני צריך עכשיו סטון סורד והסתדרתי. נחש מה? סטון סורד? קרוב. סטיק? כן, סטיק. בוא, יש לי בשבילך משהו. מה, סטון סורד? לא. תן את הסטון סורד. סתם. אני אופי שיט. תמיד אני אופי. אין לי כוח לקחת דגים. וגם תוריד את השיט, סתם. אתם רוצים לדעת איזה נובים אנחנו? צילמנו, אוקיי? היה לי שתי איירון, הכנתי איירון סורד, נפלתי מגובה ומתתי. בוא, יש לי בשבילך משהו. אתם יכולים לא, לא. לראות את הסרטון הזה בעצם. לא, אני לא בסרטון הזה, כי צילמתי ולא היה לי כוח להעלות את זה. אולי אני אעשה את זה בסרטונים נפרדים ואני אגיד, יעשה נגיד, אתה יודע. נפלתי מהעולם. לא, אתה לא. איך ידעת? כי אני רואה אותך ואני אשמע אותך פותח צ'סטים. טוב, אני פול סט. אני לא. אאו. עם דג, אז אני לא אחזיר. אני אחזיר לך עם דג. רגע, דג. חכו שנייה. איזה מביך. וואי, אנשים! אנשים! שם! יש לי לוגים פתאום. הנה חזרתי, אבל אני חושב שישמעו את אבא שלי מדבר. אולי, תבדוק אחר כך. רגע, עכשיו, אתה לא שומע? לא שמעתי אותו. אז סבבה, יש לי רמה בו לספאון. השתקתי לשנייה, כן. צריך פיג. בוא לספאון מהר. דני, אתה בספאון? אני מאחוריך, זה מה שבטוח. לא, אתה לא. שומעים את אבא שלי מדבר? פעם אחרונה. כן? זה היה עם one pound fish. אני משתיק. רגע, שומעים אותו עכשיו? This much. שומעים אותו עכשיו? קצת. וואו, הפסדנו. אני יודע שזה הרוג', כן. זה הרוג', אבל אני מפחד שיש לו גם את הזה של... וואי! בן זונה. קיל. רגע. טוב. אתה רוצה פייר פייט או שלא? לא נראה לי. לא, יו! נוק בקמאפן. מגיע לך. לאגר, וואי. אתה לאגר. לא הצלחתי להרביץ לך. טוב, יאללה ביי חבר'ה. דני סתם גרוע. שנייה, אני אראה לכם את הווינים. עוד אחד ככה יהיה לי בכיף כזה. 26 ווינים, 206 קילים. אז חברים, תגידו מה אתם רוצים. עוד איי פיקסל, אין בעיה. פשוט מגה עושה לי כוח. אז יאללה ביי. חשבתי שומעים אותו מדבר, אבל טוב, יאללה ביי. רגע, לא סיימתי.